בית אחרי בית, פיצוץ והלאה, ואנשים בורחים, את מבינה? מאוד יכול להיות שבבית יש אנשים, לא? אני אומר לך שלא, נשים וטף. נשים פצועות וגברים, בטח. היו לנו 28 מטענים של חומרי נפץ. מתקרבים לבניין, מלכים את חומר הנפץ, מפעילים אותו, ופוצים את הבניין, הכל יושבה. ב9 לאפריל נכבשה דיר יאסין. לומר לך שאנחנו לא ירינו. איך הם נהרגו בעצם? מה זאת אומרת נהרגו? יושבים בחדר, משפחה, אתה זורק פנימה רימון, אז מה הפלא שהרימון קורא אותם? זה היה דבר נורא. מה אפשר היה לעשות? נסוגים אחורה מאחורי גדר. רוצה לשמוע את האמת? עד היום. האב שלי בשמיים, כשהייתי חבר מחתרת. ברחו מחיפה, ברחו מיפו, ברחו מכל... הכל בגלל דיר יאסין. דיר יאסין עלינו, הפחד של דיר יאסין. לו היו אז עוד 3-4 דיר יאסינים בארץ ישראל, לא נשאר אף ערבי אחד בארץ. ממה את חושבת כל הפליטים האלה במדינות? בלבנון, בירדן, בסוריה. אני פיקדתי על דיר יאסין.